היום נלמד אור וצל בהיר וכהה. מה שאני עושה, אני מתרגל קודם מהבהיר לכהה. הכהה יהיה קווים צפופים וטיפה יותר לחץ על העיפרון. לאט לאט אני מוריד לחץ ועושה את הקווים יותר יותר אוויריים, ממש בהירים יותר. אוקיי, תתאמנו על זה כמה פעמים עד שזה מצליח לכם בצורה מושלמת. עכשיו לציור הרימון. אוקיי, אני מצייר צורה של רימון שהיא צורה של כדור עגולה. אוקיי, אני אעשה את הכתר ואולי גם את הצד השני שלו. אוקיי, ואז אני מתחיל את החלקים הכהים יותר. אני צובע כהה, אני לוחץ טיפה יותר על העיפרון כדי לקבל את הכתר של הרימון. אני מחליט שהצל שלי יהיה בצד הזה, אני נותן טיפה יותר לחץ ומצייר את הכתר. אותו דבר, אם יש לי צל פה, אז רוב הסיכוי שגם הצל יהיה באזור הזה של הרימון. אוקיי, אז אני מתחיל עם קווים כהים ולאט לאט עובר לקווים בהירים יותר. תסלחו לי על העניין הזה שאני פשוט צריך להחזיק לעצמי את הווידאו, אבל אתם רואים את הרעיון. עכשיו, אם אני רוצה גם להבליט את החלק הכהה ברקע של הרימון, ואז זה נותן לי קצת יותר קונטרסט, קצת יותר ניגודיות, אז אני יכול לעשות איזשהו רקע כהה יותר, כאילו הצל של הרימון על הקיר וכל דבר אחר. אתם רואים שהוא נותן ניגודיות רבה יותר. אוקיי, אני יכול לעשות גם צל לרימון בתחתית שלו, גם כאן. ואז יש לי רימון עם אור וצל.